לרפואת ילדה קטנה, תינוקת. בת, אני חושב, חודש, אולי פלוס, אני לא יודע. השם שזה, ילדה קטנה, קוראים לה ריאלה בתחן, שהיא צריכה רפואה גדולה גדולה, לאבנר בן לאה. שופוע אצלו ביצרי במרגלית. שמחיים בתמר, רבותיי קרים, את כסף תלווה את עמי, את אני עמך. כך אומרת התורה הקדושה. ברשותכם, כמה דברים שראיתי וכמה דברים שחידשתי על המילים האלה. נפתח מה שראיתי פעם, פירוש מאוד יפה. אם כסף תלווה את עמי, אומרים שיש הבדל בין הלוואה לבין צדקה. שנותנים הלוואה, צריך שיהיה עדים, שטר. אבל שנותנים צדקה, עדיף שיהיה בסתר. אם כסף תלווה, אם זה הלוואה, את עמי, שיהיה בפני עדים. את העני, צדקה זה אימך לבד, בלי פרסום. זה פירוש רמז יפה. רבינו רחיים הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה אומר, למה הקדוש ברוך הוא ברא עשירים? בשביל מה? תחיה מה שאתה צריך. לא צריך יותר. סתם להשאיר רזרבות. אלא, הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את העשירים, לקח מהעניים שאולי אין להם זכות, שהם עשו איזה עוון, נותן את הכסף שלהם לעשירים, והעשירים האלה יש להם זכות, הוא מזכה את העשירים לתת לעניים את הכסף של העניים שנמצאים אצל העשיר. אתה בעצם לא נותן משלך, אתה נותן לעשיר את מה שיש רבותיי קרים אצלך. הוא אומר, אם כסף תלווה את עמי, תדע לך, את העני, הכסף של העני זה אימך. אתה נותן לו את, את שלו. פשוט אלוקים מזכה אותך לתת לו צדקה. אתה לא עושה לו שום טובה. זה שלו. אתם פשוט רוצים, רוצה לזכות אותך בתנת צדקה. כך אומר אור החיים הקדוש. מור חמי הצדיק, הרב מויאל, שמעתי ממנו לפני הרבה שנים, הביא בן איש חי מעניין, על פרקי אבות. ולפי הפרקי אבות הזה, אני הסברתי פה. זה הוא לא אמר על הפשט השבוע. הוא רק אמר על פרקי אבות, מקצרה ממש, שמזיקה אותי. אמר שהיה איזה אדם, תמיד חכם גדול, היה הוא כסף, עושה כסף לישיבה שלו. כן, מקצרה, הוא הגיע לאיזה עיר, והיה אוסף שקל לשקל. הגיע לב איזה מיליונר, אומר לו, למה אתה מבקש לדבות? תבוא אליי, תקבל צ'ק גדול, $10,000. למרות הלך אליו, שמע אותו מתווכח עם אשתו, מאחורי החלון. שקט! קילו עגבניות. הוא אומר, היא אומרת, 4 קילו תפוחי אדמה. הוא אומר, 0.5 קילו. קיצור, מתווכחים על תפוחי אדמה, על עגבניות, אמר, וואו, אם הם מתווכחים על תפוחי אדמה, ייתן לי כסף. הלך. אחרי כמה דקות הוא חוזר, שומע השיר הזה שערב בעיר. אמרתי לך שתבוא אליי. אתה לא צ'ק $10,000. הוא אומר, תגיד, למה לא באת אליי ראשון? הוא אומר, נגיד לך את האמת, הייתי אצלך. שמעתי צעקות, קילו תפוח אדמה, 0.5 קילו תפוח אדמה, קילו עגבניות, 0.25 קילו עגבניות. אומר, אני אגיד לך את האמת. אם הייתי נותן לאשתי כל מה שהיא רוצה, לא היה לי מה לתת לך. היא כל יום רוצה סלון, כל יום היא רוצה בית, כל יום היא רוצה רכב. אז אני קצת מצמצם מהבית, בשביל שיהיה מה לתת צדקה. אמר מור חמי הצדיק, בשם בן איש חי, יהיה פתחה פתוח לרווחה. איך? ויהיו עניים בני ביתך. אם אתה תחזיק את העוני קצת בביתך, אז יהיה ביתך פתוח לרווחה. על פי דבריו חידשתי. זה שלי עכשיו. אם כסף תלווה את עמי, איך? על ידי את העני עמך. תחזיק קצת את העוני אצלך, תצמצם קצת. ואז תוכל קצת לתת. חשבתי הבוקר תוך כדי תפילה פה. אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. אל תתגאה. אל תשכח. העולם גלגל. גם אני אמך, גם אתה יכול לחזור להיות אני. אל תתרברב על בן אדם. אל תחשב שאתה יותר ממנו. גם הוא היה בסדר, והוא נפל. אף פעם בן אדם לא יכול לדעת מה יפול יום. לעולם תרחם.
אולי אתה תזדקק גם. אל תתאכזר. הקדוש ברוך הוא יזכנו, ונזכה כולנו להרבות בחסדים, ובגאולה קרובה, במהרה בימינו אמן.